יופי. בוקר טוב לכולם. אז כפי שאמרנו, היום נעשה תרגילי אנרגיה שיניעו את שדות הצ'י בתוך הגוף ומחוץ לו, מסביבו, כדי שיהיה צ'י חזק ובריא. צ'י חזק ובריא. נתחיל להניע אותו, צ'י בריא זורם ונע בכל הגוף במצב טבעי. אבל לעתים סיטואציות מלחיצות או סיבוכים רפואיים גורמים לצ'י לזרום בכיוון שגוי או פשוט להיתקע. אני אנמיך קצת את שופן, כי אמרו לי שהוא יוצא לא ברור. שופן, עד שהוא מגיע אליכם שם הוא... אוקיי? אז הנה אנחנו עם תנועה חדשה שנקראת הטייגר יוצא מהמערה ועולה להר. הטייגר מסמל את ה-inner chi, האנרגיה הפנימית שלנו. ההר מסמל את היציבות בחיינו. Centering and balancing. אז צ'י עולה, צ'י נפתח, מתרחב, שוקע. צ'י עולה, נפתח, מתרחב ושוקע. שאיפה דרך האף בעלייה, נשיפה בירידה. אין צורך בפיסוק רחב, כי עוד לא עשינו חימום ברכיים, אז פיסוק קל. ובואו נוסיף לזה צ'י עולה ומתפזר. משחררים אותו החוצה, מרחיבים, צ'י מתרחב, שוקע לרצפת האגן. עולה, מתרחב, שוקע לרצפת האגן, והפעם עולה, משתחרר. רחב, שוקע, כל הגוף שוקע. מתפזר, משתחרר. מתרחב, שוקע, שאיפה דרך האף, נשיפה דרך הפה. מתרחב, שוקע, נשיפה, עוד הפעם, מתפזר, נאסף, מתפזר, באהבה, לפזר את הצ'י שלכם בחום ואהבה על כל הסובבים, אבל גם יודע לאסף חזרה. זוכרים? Gathering chi. Gathering chi בתוך עצמנו. הוא מתגבר, השופן הזה. צריך להשתלט עליך, מה יהיה? אוקיי, אז כשהצ'י בריא וזורם, אנחנו זורמים עם החיים. הצטרפו אליי לעוד סדרה חדשה שאנחנו בדרך כלל לא עושים אותה. אנחנו עושים טאפינג תרפי עם ארבע קריות האצבעות. אבל יש טכניקה נוספת במדיקל צ'יגונג,
כל תא ותא בגוף שלנו יודע לנוע, להשתנות. בעזרת טאפינג תרפי אנחנו מאירים אותו, מאירים את התא, מאירים את התודעה לתא. אז בואו נתחיל עם הספלין. ספלין טאפינג זה אומר שאנחנו מוצאים את הנקודה פה במרכז, רגע, נמצאו את הנקודה במרכז הסטרנום, עם שתי ידיים, 10 אצבעות במרכז הסטרנום. אנחנו נטפל פה במוזיקה. היא אומרת לי, בלי מוזיקה. בלי מוזיקה, שקט. אנחנו תופחים עם קצות האצבעות לתוך מרכז הסטרנום. זה הספלין, טאפינג, שאיפה מהאף, לאט לאט. ונשיפה מהפה. כאן נמצאות הקצוות של מרידיאן הטחול. הטחול הבריא מונע דיכאון, מרה שחורה. טאפינג על הנקודות של האקיופרשר פה יוצר ויברציות שמניעות את האנרגיה. על הטחול נאמר, מ-Chinese ל-English, Keep your energy strong. Splint tapping keeps your energy strong amid stress. והה, who's not stressed, Mr. Corona, Mrs. Corona. Boost the immune system, assist the lymphatic system, and helps digestion. Always inhale through your nose, exhale through your mouth. The next acupressure, a thymus gland, thymus, גם כן בלוטה, בלוטת הטיימוס ששייכת למערכת שנקראת מערכת הלימפטית, מאוד קשורה למערכת החיסונית שלנו, ואנחנו עומדים לתפוח עם אותם 10 אצבעות, מתחת לקולרבון, פה, מתחת לקולרבון, ואנחנו תופחים. Awaken your body energy. Relax, inhale through your nose. Exhale twice as slow through your mouth. נשיפה איטית דרך הפה. שאיפה דרך האף. נשיפה דרך הפה. This will awaken your body energy, boost the immune system. The thymus is a specially primary organ of the immune system. And we are going to activate our body with embrace the sky, לחבוק את השמיים, מרפקים כבדים, לשקוע למעמקים. ממעמקים שאיפה עמוקה, ומלמעלה נשיפה ארוכה. ממעמקים דרך האף שאיפה עמוקה, אנחנו חוזרים לעוד סדרה קצרה של הטיימוס גלנד, הפעם בנקודה הראשונה של הספלין שדיברנו עליה, במרכז הסטרנום, מרכז הסטרנום 20 פעמים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. ואנחנו אומרים לנקודה שהיא מאוד קרובה למה שעשינו קודם, נקראת שופו, שופו, כמו התחלה של שופוני בעברית, עברית, שופו, זה הקידני מרידיאן. הקידני מרידיאן זה המרידיאן שבא מה,
כליות, גם מתחת לקולר בונס. Breathe in through your nose, שאיפה דרך האף. הנקודות האלה משפיעות על רמת האנרגיה שלנו ועל מידת הריכוז שלנו. מצוין למי שרוצה ללמוד, להתרכז. כל האזור שמתחת לכתפיים, ולשחרר. ואנחנו עוברים לשייק. שייק רך ונעים. הגוף מאוד אוהב את זה. תנועה כלילה ונעימה. אנחנו מאפשרים עכשיו לכל תא ותא בגוף את הרוטציה, רוטיישן. לרטוט בעברית. לא, it's vibrating. המילה היא vibrating. רטט. כן, מצאתי את המילה, איזה כיף. מצאתי את המילה. הרטט הזה של התאים מטיב איתנו, נעים לנו, משחרר. להשיל את כל החסמים, לנער את כל הרעלים, ולשלוח החוצה any negative thoughts and negative reactions in your body. כל מה ששלילי, לשחרר אותו עכשיו. Let go. Let go. Let go. Let go. Let go. פותחים את הסטרנום, אנחנו עושים אקטיביישן של הטיימס גלנד, של הספלין מרידיאן, פותחים אותם ומצמצמים. מעליי ציפורים שרות. שרות או מתווכחות, אפשר... אוי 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 אוי. אינהייל אפ. נסיים עם הטאפינג תרפי בשתי נקודות מאוד מאוד חשובות. הן נמצאות מתחת לעצם לחיים שלנו. Under the cheekbones. Just under the cheekbones. אלה נקודות שמחוברות ישירות לבטן ול-large intestine, ואנחנו תופחים עליהם. And it's great to boost your immune system once again and relieve swelling and pain. כן, אחרי חצי דקה של תפיחות מתחילים להרגיש את הוויברציות. מתחת לצ'יק בונז, שאיפה עמוקה דרך האף ולשחרר. הדבר הבא זה 10 dragons through the forest, 10 דרקונים, כל אצבע היא דרקון. אני מסיר את משקפי הראייה שלי, מסיר אותם כדי לעשות טיול דרך היער, למי שעוד נשאר יער, לא לכולנו יש כאן יער, ודחוף לאחור, שוב, release negative emotions, negative thoughts. 10 דרקונים חורשים את הגולגולת. חורשים, תתחילו מהגבה, מהגבות, לדחוף את מחזור הדם, ממש ללחוץ ולדחוף אותו עד לאחור ולמטה.
עוד פעם. לכו לאסוף את כל הנגטיביטי. צ'א. צ'א. תנו לזה לעוף החוצה מכם. עם אנרגיה. לא להתעצל. זה הזמן לשחרר רעלים. Detoxification. צ'א. נהדר. על כך נאמר בצ'ינגליש, Chinese to English, to disperse, התנועה הזאת היא עושה disperse any negative energy. It's good if you are studying, if you are stressed, or anything else. אני בא אל הידוע והמוכר, ידי ענן, נתחיל להכיר את האנרגיה שמסביבנו. First the outside, then the inside. אנרגיה מעגלית מקיפה אותנו מכל העברים. אנחנו יושבים על כדור הארץ שנע על צירו במשך 24 שעות במהירות של 1,100 קילומטר לשעה, תלוי כמה רחוק מקו המשווה. אז אנחנו בערך 1,000 קילומטר לשעה בציר של יום לילה, 24 שעות. בו בזמן אותו כדור שעליו אנחנו עומדים כרגע נע סביב מערכת השמש, סביב השמש, לוקח לו 365 ימים, 364 וחצי אמרו המדייקים, להשלים סיבוב שלם סביב השמש. את המעגל הזה הוא נע בחלל במהירות של 100 אלף קילומטר לשעה. כלומר, מעגלים, אנחנו פה בסחרור מטורף, וכאן הכל נראה רגוע ושלב. אבל כשאנחנו מייצרים מעגלים, שתי טורבינות, אנחנו מצטרפים לעולם המעגלים של כדור הארץ. הוא במעגלים ואנחנו במעגלים. מעגלים שונים, אבל מעגלים. והצ'י אוהב מעגלים, הצ'י שלנו אוהב מחזוריות, הצ'י אוהב לנוע, מים זורמים, מים שמחים, מים בריאים. נוזלים בריאים, זה מה שאנחנו רוצים בתוך הגוף. נוזלים, זורמים ובריאים. גוף חזק ובריא. קצת חיוך לא יזיק, רק יוסיף. אור גדול, הגענו ליום שישי, משהו משהו. קצת יותר דיינמיק. אני מתחיל עם ניעורי ידיים. תופח בו זמנית על הבטן ועל הנקודה הנגדית בגב. דן טיין ומינג מנג. שתי הנקודות שבמרכז הגוף. Middle or center of our body. Lower Dantian, כמעט אמרתי Middle Dantian, אבל Middle Dantian שייך פה. Lower Dantian, in the center of the Lower Dantian. צ'ה, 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 צ'ה. ובוקר טוב ריאה, בוקר טוב כליה, בו זמני, לשחרר את האגן ככה שינוע בחופשיות. One, two. הריאה והכליה עכשיו מקבלות את התפיחות שלהם, את ההסתחבקות איתם. עכשיו אסור לנו לתפוח על אחרים, אסור לנו לגעת, אולי עם המרפק, לא עם המרפק.
כאן אנחנו עם עצמנו, הכל מותר, לתפוח, להגעת, להרגיש. צ'ה, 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 צ'ה. טוב שלא הגבילו אותנו בסושיאל דיסטנסינג עם עצמנו. בואו נחתוך את האוויר. צ'ה, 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 צ'ה. כן, ידיים וזרועות הם המכשירים היעילים ביותר לאיסוף אנרגיה. איך קוראים להם באנגלית? Suction cups. הם בעצם משאבות של אנרגיה. בואו נעיר את כף היד. אמרנו משאבות, אז היא נפתחת ונסגרת. ה-י"ד מפרקים. נפתחת עם נשיפה. וכאן כמו... גם הרגל. אמרנו, הידיים הם מכשירים לשאיפה, הם מכשירים לאיסוף אנרגיה. מה עם כף הרגל? עליה נאמר שהיא bubbling well, היא מעיין מבעבע. תראו, מי שדוחף את כל הגוף לאחור זה הרגל. שוקעים לתוכה והיא דוחפת את האדם. שוקעים, דוחפת. ועם הנשימה, שאיפה. להרגיש איך הערוץ הזה נפתח, ערוץ אנרגטי. עם הריאות והידיים מחוברים. חיבור של הידיים והריאות. צד שני. Suction cups. ממש משאבות אנרגיה. כף רגל אמרנו, כן? Bubbling well, שם למטה. צ'ה, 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 צ'ה. פותחים ערוצים. פותחים ערוצים בין הריאות לכף היד, בין הרגל לריאות. הכל נפתח. עכשיו נטפל באונות. נתחיל עם תפיחה קטנה פה על הרגל, רגל ימין. ולאט לאט נרים את הרגל לכיוון היד. וזה טיפלה האונה הזאת. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. וזה טיפלה האונה הזאת. כעת אנחנו רוצים להצליב ביניהם. להצליב בין האונות, כלומר יד נגדית לרגל נגדית. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. יופי, האונות עובדות. יד הזאת. צ'ה, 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 צ'ה. ופעם פה, פעם פה. צ'ה. זאת בעצם הליכה במקום, אבל הליכה גבוהה, הליכה גבוהה. על הברך קלות. לגעת בברך. יופי, האונות עובדות, הן גם צולבות. אפשר לעשות תרגילים מורכבים יותר. אבל אנחנו חוזרים לאותו טייגר שיוצא מהמערה והולך לבקר את ההר. הוא נזכר, הוא יוצא מהמערה, הוא אוסף אנרגיה, עולה להר, הכל שם רגוע ושלב. ההר הוא מקום יציב, משם הוא משקיף, משם הוא רואה הכל. אז אמרנו, איסוף אנרגיה, שאיפה דרך האף, צ'י, נפתח, מתרחב ושוקע. וגרסה שנייה, לפזר את הצ'י, הוא עולה להר, משחרר את האנרגיה. וואו,
מתרחב, עולה, שוקע, נשיפה, מתכנס, מפזר, והצ'י מתכנס שוב עם שאיפה עמוקה. מתרחב ושוקע. מתפזר, מתכנס. משחרר, מתרחב ושוקע. מתפזר, פעם אחרונה, שאיפה דרך האף. משחרר דרך הפה, נשיפה. מתרחב, עוד שאיפה. שוקע, נשיפה. ודה. עכשיו יש לנו כדור אנרגיה ביד, בואו נרגיש אותו. בואו נכווץ את הכדור, נשאף עמוק ונרחיב אותו. מתרחב, כלוב הצלעות איתו, מתרחב. הריאות מתרחבות. כל הגוף מקבל צ'י, כל הגוף, כמו one body, בלון אחד, כל הגוף מפזר את הצ'י, מתרוקן. להרגיש את האנרגיה בין הידיים. בתוך הריאות. Body of chi, אתם בונים גוף אנרגטי בתוך עצמכם. Body of chi, build a body of chi. אנחנו נחזור אל הכדור הזה, אני מבטיח, אבל בואו נכין את המפרקים לפעולות גדולות יותר, עם range of motion רחב יותר, טווח תנועה גדול, אנחנו צריכים את המפרקים איתנו. אז אחת, אני מניע את הקרסול, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, צד שני, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, והרגל הזאת, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, צד שני, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע. ברכיים, כמה חשובות לנו הברכיים. ברכיים הם העקב אכילס של טאי צ'י וצ'יגונג, כי אנחנו על הרגליים. אז אנחנו מטפלים בהם עם התנועה הזאת, וזה האנטיביוטיקה של הברכיים, זה האמיון סיסטם של הברכיים, זה הנוזל הסינוביאלי שבתוך הברך, הגירוז הפנימי שלה. צד שני, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע. זה עוד תרגיל ברכיים. לא יודע אם התמונה שחור על שחור מאפשרת לכם, אבל תראו את כפות הידיים שלי. קדימה נסגר, אחורה נפתח. One and one and one and one. וההפך, נפתח לאחור, נסגר. נסגר לפנים, נפתח לאחור. כן, עושים? יופי. נעלה למפרקי הירך. סיבובים גדולים של עצם הזנב. בוחשת בכל הרקמות העדינות שמסביבה. שם יש לנו את שרירי גב תחתון, שרירי הישבן, רצפת האגן, איברי הרבייה, כיס השתן וכולי. וזה עושה לנו רק טוב, כי זה משחרר, מרכך, מניע צ'י לכיוון הזה, לאזור הזה. עצם הזנב בוחשת במרק הקרוש שיצא מהמקרר, ועכשיו הוא על הטריפל ברנר. הוא עכשיו מתחמם על האש. מתחמם, מתחמם, מתחמם. יופי. גרסה נוספת, אנחנו נועלים את הקודקוד, crown at freeze, ורק עצם הזנב בקוטר כזה בערך, רואים את הקוטר? סיבוב קטן של עצם הזנב, הראש לא זז. אחת,
שתיים, זה מפעיל את כל השרירים הזעירים סביב החוליות התחתונות של עמוד השדרה, the lumbar bones. אוי אוי אוי, lumbar bones, אם הן בריאות אנחנו אנשים מאושרים, אם הן כואבות אנחנו אנשים מוגבלים בתנועה, פריצות דיסק למיניהם, L4, L5 מאוד נפוצות, ואנחנו רוצים לשמור על בריאות עמוד השדרה ובמיוחד גב תחתון. למה במיוחד גב תחתון? כי שם יושב כל המשקל, כל המנסה הזה יושב על החוליות שנמצאות פה ממול האזור הזה בגב, נכון? הם נושאות את כל הנטל. מי נושא בנטל? מי שמתגייס או מי שלא מתגייס, אוקיי? הנשיאה בנטל, אז הם על החוליות האלה, עשינו צד שני? הוא עשה צד שני, קצת יותר מהר. נשיאה בנטל, צ'ה, צ'ה, צ'ה. לכן אנחנו רוצים אותם בריאות. בואו ניתן להם עוד תרגיל מתנה, תרגיל מתנה שהסינים המציאו לגב שלנו, והוא looking for the moon in the sea. כולנו עם פיסוק רחב, אנחנו נעלה אחרי זה לכתפיים, ואנחנו לא שכחנו את המפרקים האחרים, אבל אנחנו עדיין עם עמוד השדרה, אוספים את בבואת הירח, דוחסים אותה לשמיים ושוקעים למטה. מרפקים פנימה, הירח כבד, לוקח איתו את החוליות הצוואריות, מידל בק, לואור בק, טאצ' דאון, לגעת בקרקע בין העקבים, לזרום קדימה עד הסוף, לאסוף, לגלוש קדימה עם מפרקי הירך, לדחוס אל השמיים ולשקוע למטה. פה יש מתיחה גבית לשני כיוונים, פלג גוף תחתון מושך למטה, פלג גוף עליון דוחף למעלה, וכאן אליינמנט. אליינמנט, כיפוף, גלישה עם מפרקי הירך קדימה, שקיעה, מתיחה, שחרור. יופי, נהדר, בואו נשחרר את הרגליים כעת. אנחנו רוצים שהחומצה הלקטית שהצטברה בהם תשתחרר. שייק, שייק, שייק. שייק, שייק, שייק. להרעיד אותם. כי החומצה הלקטית בעצם מצטברת בשריר ומונעת את הזמן.